היום נדון בפרוגרמה של התנהגות בעולם הריפליי. אני מקבל מאדם באשר הוא אדם SMS, הודעה בוואטסאפ, מנשמה. לשאול את השאלה, כמה זמן אני יכול להמתין עם הריפליי עד שהצד השני יעלב ויסיק שאינני סופר אותו. מבחינה מוסרית אינני מחויב להשיב לאלתר למייל או SMS, שכן הצד שמנגד כלל אינו יודע אם ראיתי את ההודעה. אולי איני מול מחשב, אולי האנדרואיד שלי אינו ניזון כרגע מווי-פיי. אולם שונה הדבר בתכלית השוני בוואטסאפ, המנשמה. שם האדם באשר הוא אדם רואה ליד ההודעה שהוא שיגר אליי שני ויים. משמע שהוא יודע שראיתי את ההודעה ואף עיינתי בה. על כן, אי מתן תגובה מיידית למנשמה היא סינון לכל דבר עניין. זכותו המוסרית להיעלב ממני ולראות בי זבל של בן אדם באשר הוא אדם.